טוב, שוב אנחנו נפגשים במקום הקדוש הזה, כאן בבית כנסת תפארת ירושלים לעדת היזדים בשכונת הבוחרים, וכמדי שבוע אנחנו עוסקים בסוגיות של עניינה דיומה. גם היום ננהג כן, ונתעסק בסוגיית השובבים. למעשה שבוע שעבר התחלנו את העניין של פגם הברית, ביארתי התחלה של שיעור על מקורות של איסור השחטת זרע לבטלה, ולא סיימנו את השיעור, אולי 10% מהשיעור, ורציתי להמשיך אותו היום, ובכל מקרה לא נמשיך אותו היום, אולי בהמשך השובבים, יש לנו 8 שבועות ככה שיש עוד זמן. היום רציתי להתעסק בסוגיה אחרת, מרקורך ריבוי השאלות שמגיעות אליי בענייני שובבות. אז היום הסוגיה תהיה תיקון השובבות. זה יהיה הסוגיה היום. יש דבר כזה, ואוהו, יש שובבות. אוהו, אוהו. אז איפה הראיה? לא כולם חוטים משקז, נכון? יש כאלה שחוטים גם עם בנות. אז עכשיו, הבנות האלה מה? רש"י כותב במסכת כריתות בדף י', שתיהם נהנים, לפיכך שתיהם נידונים. ונשאלתי המון שאלות על האיש שזנתה עם ההוא וזנתה עם האי. גם האיש שזנתה עם האי, גם זה יש שאלות כאלה. הייתה נידה לפני החתונה, אחרי החתונה, הפלות, עניינים. מה אני אגיד לכם? עד לב השמיים שאלות. שכבר אמרתי לכם שבוע שעבר שלפני 20 שנה אולי תמאתי למה משיח לא בא, והיום אני תמה איך השמש זורחת מרוב השאלות שמתאספים ומגיעים אליי. אני משתדל לא לדבר עם נשים, וכמעט זה הכל דרך העוזרים והגבאים, ואני בכלל לא מדבר עם נשים, ככה שמאוד צריך להיזהר לא לדבר עם נשים. דיברתי על זה באריכות, לא לעשות שיעורים לנשים, לא להיות פסיכולוג של נשים, בין בפועל, בין בכוח, בין בפועל. בכל מקרה, כל שעסקו עם אנשים סורורה ויצר הרע אין אפוטרופוס לעריות כתובות י' ג', וזה עלול להמיט על הבן אדם אסון, וראינו דברים לאחרונה, לא רוצה לפתוח את זה, אז שבן אדם מתרחק. אמרתי אפילו לעשות שיעורים לנשים, זה מכה גדולה שיש בדור הזה ולא היה באף דור. הערכתי בזה בשו"ת מרכבות ארגמן באחד התשובות, האם איש יכול לעשות שיעורי לנשים לנשים? והיו הרבה הרבה תקלות בדברים האלה, ואני מדבר על תקלות מהחמורות שבחמורות, עד הממזרים, בוא נגיד כך, וממזר מוליד ממזרים, ובעוונות הרבים, לא סתם אמרו חז"ל, חוצפה יסגה, ואין חוצפן כמו הממזר, והוא פיקח, כמו שמבאר מרחו, לא רוצה להיכנס לסוגיה. בכל מקרה, מה שאנחנו לומדים מכאן שיש לנו שאלות רבות, איך נשים מתקנות? איך נשים מתקנות? גם הם חטאו. מה, הם לא חטאו? גם הם חטאו, בנידה, חמור ביותר אשת איש. בכלל עשיתי לכם שיעור פה לפני שנה על אשת איש, כמה זה חמור, והערכתי בזה בשוט שלי. עכשיו זה אשת איש חמור אפילו בלי הוליד ממזר. אם הוליד ממזר, אני היה לי אחד בתל אביב שהעברתי אצלו שיעור, ואמר לי שהוא חושד את אשתו, ואחרי ששם עליה בלש מצא שאשתו כן סורחת תחתיו, ואז העמיד אותה על מקומה ועשה בדיקת רקמות, ושלושת הילדים שלו זה לא הילדים שלו. שתבינו כאילו עד לאן זה מרחיק לכת. בכלל, החברה החילונית פשטה רגל בצורה מאוד מחרידה. הכל פתוח, הכל מותר, ואם אתה תגיד שצריך לשמור ולשים גדרים ומקום שיש ערבוביה של נשים וגברים, אנדרלמוסיה באה לעולם והורגת טובים ורעים, ואם תגיד את זה יעשו עליך יוטיוב וידברו עליך, שיעשו יוטיוב. כל אלה שמלגלגים על דברי חכמים יהיו נידונים בצוער או תחת, ככה חז"ל אומרים. ולא רק בעולם הבא, גם בעולם הזה יהיו נידונים בצוער או תחת. ואיך זה? אז זה כבר דיברנו על זה שבוע שעבר, שכל עונשי גיהינם מתגלמים גם פה בעולם הזה. על כל פנים, יש שאלות חמורות וחריפות מאוד. לא כדאי לפתוח את כל השאלות פה, ואני נזהר, תאמינו לי, את הדברים החמורים והמכוערים ביותר אני לא מספר ולא משתף אתכם, כי יש גבול עד איפה אנחנו פותחים את הקלפים. אבל יש דברים חמורים. איך נשים אמורות לתקן? זה השאלה. אז הלכתי כמובן לכמה מקובלים כאן בירושלים של זהב, ושחררתי את פניהם. כמה מהם לא ידעו מה להגיד לי, אפילו אלה שאני לומד איתם קבלה ומלמדים אותי עץ חיים, ולא ידעו, אמרו מעולם לא ראינו אצל רבנו הארי שהוא כותב תיקון לנשים, ומעולם לא ראינו ולא שמענו על נשים שעושות תיקוני השובבים, וממילא אין תיקוני השובבות, לא בירושלים ולא מחוץ לה, לא בארץ ולא בחוץ לארץ, אין דבר כזה שנשים עושות תיקוני שובבים, לא ראינו. טוב, אז חזרתי ושאלתי אותם, אז מה הן תעשנה?
מה הן אמורות לעשות? אז זסו לי פותח את ידיך, לא כתוב בארי, לא כתוב בארי, ושם זה נגמר. אז מהם לא קיבלתי תשובה, אבל אמרתי, אם זה ככה, אין ברירה, צו השעה לצאת ולחקור בסוגיה. אז בשו"ת מרכבות ארגמן, חלק ו' סימן מ', שם הערכתי באבן העזר לעניין תיקון השובבות, והיום כשכתבתי לכם את השיעור, התחדשו אצלי כמה דברים עוד מאוד יותר מעניינים בסוגיה הזאת, שלא הבאתי אותה בשו"ת, אבל בספר מעשה מרכבה, מרכבות הגמול, מרכבה י"ב, שם הערכתי בענייני כף הקלע והתיקונים שלו, בסוף הגלגל בעניין התיקונים, ושם הבאתי את הדברים שהתחדשו לי, שם הבאתי דברים בלי צנזור, שלא כמו בשו"תים שזה מצונזר. אז השו"תים עוד ב... אתם יודעים, זה עדיין שו"ת הלכתי, אני הרבה פעמים משיג גבולות ו... מערבב הלכה עם אגדה, עם קבלה, בגדר היתרים לפי פסקי ההלכה. אבל בספר מעשה מרכבה, זה המרכבה שלי. אין הגדרות ואין צנזורים והכל יש שם. ואני מציע לכם, כשזה יצא לאור עולם, שבו על זה פשוט ישנה אתכם upside down. אמרתי לכם אלף פעם, אני כותב ובוכה, כותב ובוכה. לא מאמין מה מחכה. איך אדם שיקרא את כל זה ואת כל העדויות ואת כל העניינים לא יזוז בו עירת שמיים שלו? זה מחריד. רוב הבריות לא יודעות ממה הם עשויים ומה הם, למה הם באו לעולם. יגידו אותך כן, כדי לאסוף מצוות. לא מבינים את גודל ההשלכה של הפעולות, של המילים, של המחשבות, של הרצונות. אין לטוב, אין למוטב. אז לא הייתה ברירה, ראיתי צו השעה לעזור לאותן נשים שמחפשות תיקון לנפשם, וחקרתי קצת. אז בסופרי רבותינו, הקדמונים רבותיי, שימו חגורות, אנחנו יוצאים לדרך, עד כאן הקדמה, הצעת הדברים, ומעכשיו אני לוקח אתכם לטיסה שלנו כדי לעיין בסוגיה הזאת בדין ימי השובבות. האם באמת יש לנשים גם כן דרכים לתקן, או שאם רבנו ארי לא אמר, אז לא אמר, כמו שאמרו אותם המקובלים. אז רבותיי, בספרי רבותינו הקדמונים, אנחנו כן מוצאים שנתנו תיקונים גם לנשים שסרחו, ומן הסתם לא רק גברים סרחו, גם נשים סרחו. ואישה שזנתה תחת אישה, אומרת הגמרא במסכת סוטה כבזיין, אסורה לבעל, אסורה לבועל, היא צריכה לתת את הדין, היא גם תיתן את הדין בשמיים, בוודאי. אז היא רוצה לתקן, אור בעד אור כל אשר לאישה, תיתן בעד נפשה. זה לא רק כל אשר לאיש. אז פתחתי שו"ת מהרי וויל. מהרי וויל רבותיי היה מרבותינו הראשונים. לפני כ-600 שנה, אני חושב שאולי זה כבר, אולי זה כבר אחרונים, בדיוק על הגבול. לפני 600 שנה מגדולי אשכנז בדורו, יליד גרמניה, והוא כמובן היה תלמיד המהריל המפורסם שהבית יוסף הרמה מביא אותו על כל צעד ושעל, וכל המהריל יושב על תרומת הדשן, כל הרמה על תרומת הדשן ועל מהריל ופסקי חכמי אשכנז. ומהרי וויל שהיה אשכנזי, ובכוונה אני מציין שהוא היה אשכנזי, שלא תגידו עזוב, תיקונים וטעניות זה של הספרדים. לא רבותיי, רבנו הארי היה אשכנזי או ספרדי, עד היום מחלוקת עצומה. עד היום מחלוקת עצומה. אמא שלו הייתה ספרדיה משפחת פרנסיס, אבא שלו היה אשכנזי משפחת לוריה, ולכן עכשיו אנחנו במחלוקת לפי מי הולכים, לפי האמא או האבא. אז אמא תמיד נגררת אחרי האבא, אז אם ככה הוא היה אשכנזי, בטוח תימני הוא לא היה. אבל בכוונה אני מביא לכם את המהרי וויל שהיה מובהק מגדולי אשכנז, גדול דורו. שאלות ותשובות שלו פתחתי היום בסימן י"ב. בסימן י"ב שו"ת מהרי וויל. התבקש לתת תיקון לאישה שזנתה, התעברה מהזנות, היא אשת איש והתפרסם הדבר בציבור. יעני אשת איש שזנתה, התעברה והתפרסם הדבר בציבור. מה התיקון שלה? היא מתחרטת, מכה על חטא, מבקשת מחילה, לא יודעת מה מחכה לה בעולם הבא, היא לא רוצה את זה יותר. עכשיו על הילד הקטן הוא לא דיבר, הרי זה ממזר, וממזר מוליד ממזרים, ואמרתי לכם שמרן החידה כותב שאבא שלו צריך להתפלל עליו שימות, וזה מחריד הדבר הזה שאבא צריך להתפלל על בן שימות, הרי ממזר הכי ממזר בעולם זה בן שלו, והוא אוהב אותו, וגם צריך את הילד הזה לסמן בציבור שהוא יכול להתחתן רק עם ממזרתה כמותו, שלא יהיה ריבוי ממזרים בישראל. לכן זה אחד הטעמים שאותם חרדים מבית לא רצו להתחתן עם בעלי תשובה, כי הם אמרו שהחילונים פרוצים, וכיוון שהחילונים פרוצים אולי הילד הזה ממזר, אם הוא ממזר אני מביא את הבת שלי לאחד שיש סיכוי שהוא ממזר,
וכתבתי שזה סברה עזויה לחלוטין, והערכתי בה בשו"ת מרכבות ארגמן בחלק א', אבן העזר סימן כף ח', וכתבתי שאישה מזנה מתאפחת, וממילא לא יכול להיות, וגם אין רגליים לדבר, ואם אתה תתחיל להרבות בממזרים, תתחיל להרבות בסברות קרס כאלה, לא תמצא ידיים ורגליים בבית המדרש, תפתחו את השו"ת שמה, מה שכתבתי בזה. אבל על כל פנים, כאן מדובר על ממזר מובהק, מה יעשה? אז מעריבוי לא דיבר על הממזר, הוא דיבר על התיקון של אותה אישה. בוא, אני אקרא לכם את התיקון, והוא כותב שם שלתת לה את התיקון הראוי לה אי אפשר. למה? שאם ניתן לה את התיקון הראוי לה, היא תזרוק את הכל. אז הוא כותב לה תיקון עם הנחה. בסדר? זה הנחה של אשכנזים. אז זה הנחה. תיקון עם הנחה. בואו תשמעו את התיקון עם ההנחה של מארי וויל. אני קורא את הלשון בדיוק, אני לא מוסיף. כיוון שהתפרסם הדבר שזנתה, יש לה לפרט פשעיה ברבים. אז תחילה, יש לה ללכת לבית כנסת, לעזרת נשים, ולהתוודא לפני כל הנשים ששם, ולומר, חטאתי, אביתי, פשעתי להשם יתברך, כזאת וכזאת בושתי ונחלמתי, ועשיתי, וזניתי עם פלוני אלמוני, ועשיתי, לאט כל העזרת נשים שתהיה מלאה. הוא לא הסתפק בזה, וכן תעשה בבית או גימל קהילות שמכירים אותה וקלקלה. זאת אומרת, תלך לכל הבתי כנסת בשכונה, פה זה בית גימל, היום יש איזה 20 בתי כנסת באזור. תלך לכל בית כנסת, אני פרוצה, זניתי, חטאתי, זה מה שאמר וויל כותב, זה לתקן את זה שזה יתפרסם ברבים, כדי שיתפרסם התשובה שלה גם ברבים, והיא בעצמה תתוודא ותושפל, ועל ידי ההשפלה התחפר לה. נו, ומה התיקון שלה? עד כאן זה תיקון החילול השם שהיה. תסיר עדיה מעליה, אין יותר תכשיטים לנצח, נגמר. לא יעלומים, לא יזמרגדים, לא אבנים, לא כסף, לא טבעות, לא... אין. לא תקשט עצמה בשום תכשיט, תתלבש שחורים כאישה אבלה, לא תתכסה בצעיף אלא חסטיחת סדין בלוי וסחוב, סרבלה יהיה מונח על ראשה כאישה אבלה, לא תחגור אלא רק בחבל מצרי, כמו שהאישה הסוטה שהיו קושרים לה למעלה מדדי החבל המצרי. בבית הכנסת תהיה יושבת כאבלה הרחק מכל הנשים. לא תהיה שוכבת על מיטה, רק על דף של עץ או על הארץ, לא יהיה לה סמיכה רק כסות של מתחת לראשה, תתוודא בבכי והנחה 3 פעמים ביום, כל זה שנה תמימה לכל הפחות. ואותה שנה תתענה 365 תעניות, ימים רצופים, זאת אומרת אוכל רק בלילה, ואין לה לאכול בשר ולא לשתות יין באותם הימים בלילה, ובתוך ה-365 ימים תחוף ראשה רק פעם בחודש, וגם תתקלח רק לפני יום טוב מעט, לא להמשיך יותר מדי, בתוך ימי החורף תשב 15 במים קרים או שלג בכל יום, ובבית פעמים בשבוע תעשה את הדבר הזה גם בקיץ, אבל בקיץ לא במים קרים, תשב מול הזבובים הדבורים והפרעושים, ובתוך 10 ימי תשובה צריכה להתענות ג' ימים רצופים, לילה ויום ולילה, ואחרי י' בטבת עוד ג' רצופים, ובין י' ז' לתמוז לתשעה באב עוד ג' רצופים, בתוך 16 ימים תתרחק מכל בני האדם, לא תדבר עם אף אחד, אחר כך 2 או 3, שני וחמישי, שני וחמישי, שני וחמישי, ואין לה לאכול בשר, לא תשתה יין, לא, על ההנחה, על ההנחה. בבקשה, בבקשה. וזה, איך הוא מקדים? איך הוא מקדים? אי אפשר לתת לה את התיקון הראוי. אז איך הוא חותם? זה עוד יותר מעניין. בכל ימיה תבוא בתשובה ויסורים כפי יכולתה. זאת אומרת, הוא השאיר בלינק פתוח. אחרי כל זה, כל הימים שלה, מה שהיא יכולה לקבל או תקבל. וכולה היי ואולי יתחפר לה האבון שהיא זנתה תחת בעלה. בבקשה, מה טענו על הדור הזה? אה? מה טענו? עכשיו, אני חייב לסייג את הדברים, כי שם היו 4 דברים שהצטרפו, ולכן זה היה כל כך חמור. 1, היא הייתה אשת איש. 2, הולידה ממזר. 3, התפרסם הדבר ברבים. ו4, היא הייתה בנידתה. כתוב שם שהיא גם זנתה באותה נידה. אז אולי דווקא שהוא כל כך החמיר על 4 דברים האלה, זה לכן הוא החמיר כל כך.
אבל אנחנו מוצאים עוד תיקונים ברבותינו הקדמונים שהחמירו. שוט מהרי ברונה. מהרי מברונה גם כן היה מרבותינו הקדמונים, וגם אותו מביא הרמה הרבה פעמים, והבית יוסף, ובאבן העזר היום פתחתי אותו סימן רש חף וב, נשאל באשת איש שזינתה תחת אישה. לא כתוב שהיה ממזר, לא כתוב שהייתה נידה, לא כתוב שזה היה ברבים ופורסם הדבר. רק זנתה. או, אז בואו נראה מה מהרי ברונה נתן לה הנחה, כי סוף סוף באמת זה לא אותם מקרים. נו נו. אז הוא כתב שם כמה דרכים להשפיל את הגאווה שלה. אמר, היא תבוא לבית של הרב, תצא הרבנית ותצעק עליה. תצעק עליה מה שזה, והיא צריכה להרגיש ככה מושפלת ולבכות. ואחר כך תלך, כתוב שם כל מיני דברים, אני לא רוצה לחזור על זה, כל מיני דברים שם תפתחו מהרי ברונה, שאלות ותשובות סימן רש חבב, ואחר כך ישפילו אותה במילים, ישפילו אותה בזה, ובגילוי ראש תוריד את הכיסוי ראש שלה לעד כל הנשים. אישה שרגילה לכסות הראש שלה, היא מתביישת בזה. אולי היום, אני לא יודע, איך מול נשים, אולי אז יותר, נו. אחרי זה סיגופים וטעניות ככל שתוכל לשאת, כמה, ככה הוא כותב. אתה רואה שזה קצת יותר מתוק מאשר מה שהיה עם המהרי וויל, אבל סוף סוף זה עדיין סיגופים וטעניות ככל שתוכל שאת, אין לדבר סוף. גם מהרה מרוטנבורג היה מרבותינו הראשונים, זה ודאי ראשונים, ושם הוא נשאל תיקון, אבל לא על עריות, אלא אישה שישנה עם התינוק שלה, ותוך כדי השינה מחצה אותו למוות. לצערנו הרב יש סיפורים כאלה, גם לאחד הגדולים, אני לא רוצה להזכיר את השם שלו, שהוא אמר שהשטן התגרה בו, שהילד שלו רצה, השטן לא רצה שהוא יעשה פדיון, ולכן בא לילה של הפדיון. לילה לפני הפדיון, האישה, ידוע הרב, אני לא רוצה להגיד את השם שלו, האישה שכבה על הילד ומחצה אותו למוות, וביקשה אותה אישה תיקון. עכשיו, אני מלכוונה מביא את הדוגמה הזאת כדי להראות שהן צריכות תיקון לא רק על הריות, גם על יתר האבונות שלהם. פה היא רצחה את הנפש. אבל זה הבן שלה, היא לא התכוונה, זה היה בשוגג, זה שוגג, לא שוגג, בן, לא בן, צורה תחתונה, ארגה. אז היא צריכה תיקון. אז בשוט הררי קדם סימן עמד ג' הוא מביא את המערה מרוטנבורג. אישה שוכבת על בנה והמיתה אותו בשינה, תתענה שנה תמימה. כל השנה. לא תאכל בערב בשר, לא תשתה יין, תתענה אחר כך שני וחמישי, שני וחמישי. מה שהוא כותב שם בקיצור, אני לא רוצה להאריך לכם שלא. בקיצור, רבותיי, לא תחשבו שאם אתם באים ועושים לנו פה איזה תיקון, נעלות השחר עד חמש, ואתה בחמש כבר הלשון שלך בחוץ כבר. תחשוב על עצמך איזה קדוש מעונה, תקנו לי את הכל, הכל התחפר, לא ישאלו אותי כלום. תראה מה הקדמונים שהיה להם יראת שמיים ברזל, תראה איך הם הבינו, תראה איך הם הבינו מה הולך שם למעלה בשמיים. הם היו פוסקים בשמיים ועוד בחיים חיותם הנפש להם הייתה יוצאת למעלה לבית דין העליון. זה פשוט לי, זה פשוט לי. שהם יודעים טוב מאוד, גם בלי הזוהר היו יודעים טוב מאוד מה הולך למעלה בשמיים. כי כשאדם יש לו יראת שמיים מגלים לו רזי תורה, כמו שאומר רבי מאיר במשנה באבות פרק ו' משנה א'. אז אתה רואה כמה הם החמירו, בעיניך זה נראה חומרה. אם היית יודע מה זה כף הקלע, היית אומר שלוש פעמים מקבל על עצמו את התיקון של מהרי וויל ולא פעם אחת כף הקלע. רק אנשים לא תופסים, לא תופסים. חושבים מה? מה זה כף הקלע? נו, אז לא וולדורף אסטוריה, אז אני יודע, מלון קיסר. נו, אז בוא נע, אנשים לא מאופסים, לא יודעים מה הולך לקרות. איזה שואה תדע לבוא עליהם אחרי המוות, על האבונות שהם עשו. וחושבים שאנשים עובדים עם נשים, אם אני אספר לכם איזה סיפורים באים אליי, מה אתם חושבים שזה תמימים? ויש בחורות דתיות עובדות בהייטק, הבוס אומר לה, אם את באה עם כיסוי ראש, את לא באה לעבודה. תשארי בבית. הוא רוצה כולם עם פאות. עכשיו, למה הוא רוצה אותם עם פאות? שיראה אטרקטיבי. בשביל מי ייראה אטרקטיבי? בשביל הבחורים. בשביל מי ייראה אטרקטיבי? וכמה דברים יש מתחת לשמש, תצלן האוזן בשמוע. אם אני אספר לכם דברים שבאים אליי לבקש תיקונים, יצא לכם השן מהאוזניים, השן מהאוזניים, לא תאמינו בכלל מה הולך. לא תאמינו מה הולך. אז אנחנו נתרגש מכל מיני כאלה שאומרים שאנחנו חרדים ופנאטים ומגזימים. בואו תראו מה הולך, תראה איזה תיקונים נתן להם. אז עכשיו, גם שאלה גדולי ישראל ונתנו התיקונים, ואני יכול למצוא לכם עוד בעיקר ברוקח, רבי אליעזר מגרמיזה מביא הרבה תיקונים, והוא היה מהקדמונים, כולה מטרה על ראשנו.
אבל כלל מסור בידינו שתמיד אנחנו הולכים אחרי תורת רבנו הארי, ובפרט בקבלה ובפרט בתיקוני הנפש, כי כל אשר יאמר כי הוא זה, והוא קיבל מאליהו הנביא שקיבל ממטיפת דרכיה. מה שהם עשו הראשונים, הם עשו תיקונים לפי רוחב דעתם ועומק בינתם. אבל זה לא מכוון לגבי השמות של השמות הקדושים שהם פגמו. זה לא, רבנו הארי, כשהוא נתן תיקונים, הוא לא ישב וחשב, בוא נראה, שזה 84, יאללה, תעשה לו 84, יאללה, תיקח, 84. ואחרי זה הוא אמר, אני יודע מה, זה משקף זכור, בוא ניתן לו 300, מה אתה אומר, רב חיים? 300 או רב חיים? 300, תן לו 330, 233, תן לו, 233. זה לא היה ככה. בא אליו אליהו נביא והסביר לו איפה החטא מגיע הפגם שלו עד למעלה בשמיים. כמה שמות זה פגם, ואיזה איכויות זה פגם, וכמה מחצבים זה פגם. ולפי זה הוא קבע את התעניות, את התוספת של הסיגוף הנלווית לתענית, 7 גלגולי שלג, 9 גלגולי שלג, מי שלגים, כל מיני עניינים נוספים נלווים לזה, ואת הכוונות עם השמות קודש שצריך לכוון, כי יש מלא כוונות שצריך לכוון, לא רק מה שהרשש מוסיף לנו בתפילה בשובבים. תפתחו שער רוח הקודש, שער הייחודים, שער רוח הקודש, ייחוד, י' ז', י' ח' עד כ' ב', תראו שם מלא כוונות שהוא מביא. למה הוא פגם פה, והוא פגם שם, והוא פגם, וכולם שעושים את התיקון הזה צריכים לקבל בזה. ואנחנו לא מכוונים וסומכים על תפילת הרשש, ועל החזן אם אנחנו בעצמנו לא יודעים לכוון, ובסך הכל יום אחד עשית, והבאת איזה 850 שקל, ואתה מרגיש, יואו, איזה צדיק אני, אך, עוד מעט יפתחו לי ערובות השמיים, ויצא לקראתי אליהו הנביא. אליהו הנביא? אליהו בוזגלו, הוא לא יצא לקראתך. תראה מה הם הבינו הראשונים. לכן, כשאני בא ואני רוצה לדון האם אישה צריכה תיקונים, אז קודם כל, הנה יש לנו בית אף שכן, היא צריכה תעניות. לא אמרתי שנה שלמה, ובשלג רבע שעה, ומול הדבורים מרבע שעה, ומול הזבובים והפרושים, ובית אי בית, ושנתיים, ותשב בבית כנסת בפינה, ותתרחק מבני אדם, ולא תדבר עם הבריות, ותלבש שחורים, ותקשור חבל המצרי. וואלי! לא אמרתי עד כדי כך, אבל בוא נגיד הכי פשוט. הייתה רווקה, זנתה ביותה נידה. לא יודע אם זה נקרא זנות, אבל נגיד. נבלה ביותה נידה, מה היא תעשה? מה היא תעשה? זה מארי ווי לא כתב. אבל גם אם היה כותב, וגם אם נחפור ונחפש בדברי רבותינו הראשונים, אני תמיד הולך כמו רבנו הארי. עכשיו, רבנו הארי לא מזכיר תיקון כזה. היחיד שכן הזכיר תיקון של נידה, זה רבנו יוסף חיים בלשון חכמים בחלק ב' סימן המתת. ושם הוא מביא תיקון לאישה שנבעלה לבעלה בהיותה נידה. אז זה הרבה פחות חמור כי זה בעלה, אבל זה כן חמור כי היא הייתה נידה וגם הכתיעה את בעלה. ועשיתי לכם פה שיעור שנה שעברה על הבעל הנידה, כמה זה חמור שהזוהר פרשת שמו דף ג' כותב, ותהי נידתה עליו שקופץ השד, שד שנקרא נידה קופץ ממנה ומתלבש עליו. ועשיתי פה שיעור במה הוא מתגלגל, אם הוא לא יעשה תשובה, כמה זה חמור. חמור מאוד כל אלה שבאו על הנידה. זה מקלקל אותם לגמרי. אז אין לי זמן להיכנס ללינק של נידה, אבל אתה רואה שבן איש חי מביא תיקון הנידה. אבל הוא לא מביא תיקון על יתר הדברים. אז מה תעשה אנשים? האם נשים צריכות לעשות תיקון רבנו הארי או לא? אז לא מצאנו ראיות אישה צריכה לעשות תיקון רבנו הארי. אז אולי לא ידונו אותה בשמיים בכף הקלע. מה אתם אומרים? ידונו או לא ידונו? בטח שכן או לא? שכן, טוב מאוד, אני רואה את בעניינים. ברור שידונו אותה בכף הקלע בשמיים, ברור. ואני אביא לכם את הסיפור המפורסם מרוחות מספרות. עמוד 151. אמרה רוזה, עכשיו, רק בשביל יד הכללים, מדובר פה על רוחות מכף הקלע שמשוטטות ויש להם כוח לברוח מהנוגסים שלהם, והיא ברחה והיה לה רשות להיכנס בגוף של איזה בחורה ששמה קטון בבגדד, והבחורה קטון כבר איבדה את השליטה, התעלפה ותפסה את מקומה רוזה. עכשיו רוזה זאת היא הרוח מכף הקלע, ואותה רוזה עכשיו הביאו את קטון לפני הרב יהודה פתיה, והרב יהודה פתיה מדבר עם רוזה מהגוף של קטון. בסדר? זה הפשט. אחד הסימנים המובהקים לדעת אם מדובר שם על דיבוק או לא,
שהשפתיים לא זזות ויש מישהו שמדבר איתך. בלי שפתיים זזות. כי אם יבוא מישהו ויעשה לך הצגה, והשפתיים שלו זזות, חכי בלש, שקר. אבל אם שפתיים לא זזות ואתה מדבר עם מישהו, או אתה רואה שהוא מצליח לעשות מעשה אקרובטיקה שהוא לא היה מסוגל לעשות אותם, פתאום קופץ לך 5 מטר. מי יכול לעשות דבר כזה? אני בעיניים שלי אני ראיתי, אני לא אספר לכם סיפורים, בעיניים שלי אני ראיתי. אתה יודע איזה מעשה אקרובטיקה הוא היה מסוגל לעשות? מה? הוא הרים אותו כמעט מהראש, גלגל אותו ככה, מהראש. אתם לא מאמינים איזה מעשה אקרובטיקה הרוח מסוגלת לעשות בתוך הגוף של הבן אדם? ולא תגיד שמדובר על בן אדם אקרובטי, זה אחד קיטבק, והיה מסוגל לעשות את הדבר הזה. אתם רואים שיש כאן איזה כוח על טבעי, אבסטרקטי, שבאמת take over on this body, spooky a little bit, אבל ככה זה עובד. טוב, מה אומרת רוזה על הרב יהודה פתאיה ומספרת לו מה הולך בכף הקלע? עכשיו אני מתחיל מאמצע העניין, כדאי לכם לפתוח שם ולראות את כל הסיפור. היא מספרת לו על החיבוט, היא מספרת לו על איך היא הגיעה לבית דין של מעלה. אני ישר מתחיל מהבית דין של מעלה. אבל יש עוד לפני ויש עוד אחרי, ואנחנו לוקחים רק את החלק, הסיפור ששייך לנידון דידן. נו, אמרה רוזה כי בבית דין שאלו אותה, מה עשית איסורים בימייך? איזה איסורים עשית? אמרה לה, עם איסורים? לא עשיתי שום איסורים, תלך מפה, אל תכפת לך מה אני עשיתי. ובאו שתי מלאכים, טח, טח, עקו אותה, עשו אותה אפר. ואז הקימו אותי כבתחילה, והוכרחתי לומר להם, כי דיברתי דברי חשק עם הבחור סלמן, השכן שלי. אמרו לי, רק דברי חשק? אמרה, רק דיבורים, מה יש לך? דיבורים, מלא דיברות. מה יש בזה? דברים תמימים. דיבורים, קצת, דברי חשק, קצת, יודע. Don't be so harsh, man. Take it easy, man. מה יש לך? אמר לה, מה את מדברת ככה? אמרה, מה אתה תביא לי את העבריינים שלך עוד פעם שיבואו יקו אותי? טח, טח! הורידו אותה, עשו אותה עוד פעם, מכה של אש. עוד מוצל מאש. והיא אמרה, כל פעם שעושים לה את זה, היא סובלת ביותר. הקימו אותה עוד הפעם. אמרו לה, תגידי את האמת, כמה זמן שכב איתך, כמה שנים? אמרה לו, שנים, ברו, יאו, איזה שנים, הגזמת. יודעת, שנה, גג, חנקתי, שנה. אמרו לה, עוד פעם את משקרת? באו אליי עם המוקטות, אמרה, טוב, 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 3 שנים היה איתי, 3 שנים. אמרו לה, וכמה פעמים היה איתך ב3 שנים? ולא ידעה. ואמרה, אתם יודעים שאני לא יודעת. אמר לה, אב בדין, 100 פעמים שכב איתך. ובפעם המאה, אחרי הפעם המאה, הרגנו אותך כדי להציל את בעלך, כי אסורה לבעל, אסורה לבועל. אז את מעכשיו בעלך לא יהיה יותר באיסור. מן השמיים המיתו אותך כדי שלא יבוא עוד בעלך לידי איסור. אמר לי, אב בדין, פסק דינך להינתן ביד המשחיתים 100 שנה. זאת אומרת, על כל בעילה 100 שנה, על כל בעילה שנה כפקלה. כל בעילה שנה כפקלה. על כל בעילה. עכשיו, כפקלה הזה, אם הייתם יודעים, פה, בסיפור עם המערי וויל, אולי זה היה אפילו בעילה אחת. לא כתוב שהיא נהילה רומניתו. רק, אולי בעילה אחת, והיא תברה בממזר, ביצא העגל הזה. אולי בעילה אחת, ותראה איזה תיקון הוא נתן לה. מה זאתי של 100 שנים? על כל בעילה כפקלה. ועוד מה הוא אומר? ובכל יום יקו אותך 27 מלכויות ביום, ועוד 17 מלכויות בלילה. כמה זה 27 ועוד 17? כמה? 44. גימטריה דם, לרמוז שהיא שימשה בדם נידה. אז זה 44. בכל לילה תכתבי עצים, ישרפו אותך לעיני בית הדין 3 שעות בלילה, וגם תלקי בקיצור מה שכתוב שם, זוועות עולם. ואתם תראו שם שהיא מתארת את זה, שהיא לא נקוחות כבר, נגמרה. וחותם הרב פתאיה, ותבכה רוזה, דמעתה לחיה יורדת לארץ, מה אומר לפניך אדוני? אוי ואבוי עליי אותו צער שאני בו, מי יוכל בכלל בעולם הזה לשער דוגמתו? דברים איומים ונוראים. וחתם האב בדין, אחרי 100 שנה תחזרי לפה לתת את הדין על יתר האמונות שלך. זה היה רק על ה-good time, עם סלמן. Good time. אז זה, עם גוד טיים עם סלמן, אז 100 שנה כפקלה. איפה סלמן? שיבוא יציל אותך. הרי היא מנסה להפיל את זה עליו. ככה זה הקליפה, תפתחו שמה. כתוב שאמרה, הוא התחיל, הוא פיטני. אז אמרו לה, ואת, היית תמימה? אה? תלבשת לולו של קז'רל? אה, שמת
לא מתביישת? יוצטודוסטים! הסתכלת עליו, עשית לו עיניים, סלסלת בצערך, שפשפת בעינך, הלכת עם פאה ארוכה, מסולצלת. יעני חרדית, אה? יעני חרדית. פאה עד פה. מה שרוצה עושה. זה מותר, זה מותר. נכון, ושמים עד לב השמיים, מסוף הרחוב אתה מריח אותה. מסוף הרחוב, מזאת עולה מדבר כתמרות עשן עולה. זאתי, אז אתה מריח אותה, והחצאיות הצמודות, והמרשרשים, והבגדים האדומים, הכל מותר כדי למשוך את העיניים, שלא מדבר בכלל על כל מיני שמחות ממסיבות חנוכה, ומסיבות ט"ו בשבט, וכל מיני מסיבות פורים, שנשים וגברים יושבים ומתערבבים, והכל בשם הדת מותר, זה מסיבת פורים, מה זה, יש מצווה, ושמחת בחגיך. שמחת בחגיך 100 שנים בכף הקלע. היא קיבלה על ה-good time שהיה לה איתו. נו, מעתה אני שואל, אתם רואים שהיא נידונת בכף הקלע. בוא נגיד שאותה רוזה חזרה בתשובה בחיים חיותה. היא באה לבקש תיקון. איזה תיקון תיתן לה? אתה צריך להביא לה תיקון. איזה תיקון? של רבנו הארי? הוא לא כתב. אז אולי אנחנו נסמוך על מארי וויל, אבל אמרתי לכם שבתיקוני הנפש אנחנו צריכים לתקן את השורש למעלה, ורבנו הארי הוא היחיד שידע שורשים למעלה. סיגופים, תסתגף כל מה שמסוגלת. אני אומר לכם, רבותיי, כדאי לבן אדם לרדת ולגעת בקרקע. אנשים לא מבינים בכלל איפה הם חיים ומה גודל ההשלכות של המעשים שלהם. להפסיק עם הטיולים יותר מדי מה שלא צריך. מה צריך? ביטולה זה קיומה, צדיקת מנחות. להפסיק עם להוציא לאנשים את העיניים, לרדת יותר לקרקע, להיות מושפל יותר, לבלוע את הלשון, לקבל ביזיונות. להעביר, להיות אדם נחמד שרוצה שיהיה טוב לאחרים, להרבות בצדקה, כולי ואולי ירחמו עליו ביום הדין. אתה רואה מפה כמה זה חמור מה שהיה. אז מה תעשה? איך? אז אולי צריך לומר שכל מה שרוזה נהנשה בכף הקלע זה כי היא לא עשתה תשובה. אבל אם היא הייתה עושה תשובה, אולי היא לא הייתה נהנשת בכף הקלע. אולי, כי לא מדובר שהיא עשתה תשובה, אתה רואה שהיא גם הייתה חצפנית, אתה רואה בחורה חצופה ביותר, איך היא מדברת עוד באיזה עזות, עוד בבית דין העליון. מה הייתה מדברת בבית דין התחתון? אז אתה רואה שמדובר על בחורה מקולקלת ביותר. אז אולי, בגלל שהיא לא עשתה תשובה, אבל אולי אחת שתעשה תשובה, תשובה מספיקה. התשובה בוודאי מועילה להציל מכף הקלע, אבל עדיין זה לא מועיל לתקן את כל הפגמים שהיא נתנה בעליונים. היא צריכה לעשות תיקונים. ומי לנו יותר גדול מרבנו הארי שאמר שלא מספיק תשובה להינצל מכף הקלע. אתם רואים שהוא כתב את זה מפורש בשער הכוונות, בשער הייחודים, ושער רוח הקודש, בוא נקרא לכם שער הכוונות פעמיים. בדף נון וף, דף צדיק, תיקונים אלו, היינו של השובבים, סגולתם למחוק פגם החטא לגמרי, באופן שינצל האדם על ידם גם מעונש גיינם וכף הקלע. זאת אומרת, לא מדובר כאן על תיקונים של מארי וויל ומארי ברונה וכולם מטרה על ראשנו. מדובר על תיקונים שהבטיח לו אליהו הנביא שהם יכולים למחוק את החטא מהשורש למעלה בשמיים. אז צריך לעשות את התיקון המדוקדק של רבנו הארי, לא את הפדיון. זה כולה של הכולה של הכולה שצירפנו 20 כולות והגענו לתיקון הזה. חטאת אשת איש? יאללה, חטאת עם אשת איש? בכבוד. אשת איש אל תקיש. עכשיו הקשת? אז עכשיו, כמה זה אשת איש? 325? שחה. 325 תעניות. 325 תעניות ברסמי. תוריד ראשי חודשים שאסור להתענות, תוריד שבתות, תוריד ימים טובים, חול המועד, תוריד ימים שאסור להתענות בהם. זה מדובר פה על המון זמן, למעלה משנה, שהוא צריך לעשות ברסמי. לא! אז בואו, אני... עד חמש, אתה אומר, עד חמש, צאת הכוכבים משקיעה, צאת הכוכבים משקיעה, מה אני ארד? אם כי עלי, כי בצוקר הורם משקיעה, מה אתה לא מתבייש? עשית אבונות עד אין סוף, עד למעלה מראש, ואתה משחק איתי על עוד 12 דקות או 14 דקות? מעיקר ההלכה, מי שחושש על נפשו, צריך לעשות את התיקון כדי ביי. עכשיו, אדם יודע, אדם, כל אחד מתייק לזיכרון שלו. מה הוא לא מתייק? עבונות שאדם דש בעקבה והוא לא מתייק. מסכת עבודה זרה י' ח' לא מתייק. אבל עבונות כאלה חמורים הוא מתייק. הוא יודע אם הוא היה, אם יש את איש. היה לי בחור אחד מתל אביב, מעניין שהכל אני מתרכז לשם תמיד. היה לי איזה בחור אחד מתל אביב שאמר לי שהאור וחברים שלו, היה שם בחורות בבר, מה שנקרא בר מינן. היה בבחורות בבר שהתחילו עם הבחורים. אתה מבין איזה עזות, לאן הגענו? בחורות חילים חיים. היה מה שהיה, לקחו אותם, עשו מה שעשו,
ואז אחד התאהב באחת הבחורות, והיא לא רצתה לתת לו מספר, הסתלקו, נעלמו הכל ולא היה, אלא חיפש אותה פייסבוק, אינסטגרם, לא יודע איך מצא אותה, מצא אותה בסוף ראה שהיא נשואה בכלל. והיה תמונות שלה עם הילד שלה הקטן, מרימה אותו, מחבקת אותו. תבינו, ואני עוד לא מספר לכם את הדברים המכוערים באמת, רק מה שאני אומר לכם שתבינו, לא סתם יש קורונה ומיקרון וקרקרון, ולא סתם הממשלה הזאת עלתה. מי נתן משיסה יעקב ישראל לבוזזים עלו, זה השם חתנו, לא? אם הייתם יודעים מה הולך, אם הייתם יודעים מה הולך תחת השמיים. אז עכשיו אני שואל, מה הם יעשו? הם רוצות לתקן. לפי רבנו ארי, התיקונים האלה זה ברסמי, צריך לעשות את כל התיקון. לא יום ופדיון. על מתי אנחנו סומכים על יום ופדיון? הבן אדם לא מסוגל להתענות, בן אדם זקן, חלש, לא יכול, עלול לבעוט בדת. אני כמובן לא מדבר על מישהו בשלבים ראשונים של התשובה שלו, שוודאי הוא ייפול אם הוא יתחיל לעשות את כל הדברים האלה, או לא חזק. אבל כאן מדובר על בן אדם שכן מסוגל, לכתחילה יעשה את הכל. מי שלא מסוגל יעשה תענית יום הכיפורים, לא מעלות השחר עד צאת, יום הכיפורים. יום הכיפורים עם פדיון ו... הוא רחום יחפר אבון, תכף נראה שזה כן עובד. אבל זה עובד דווקא אם באמת הוא לא היה מסוגל לעשות את התיקון הזה. אז איך ימחק אבון של אישה? תביא זנתה. איך ימחק האבון שלה? אז אני נזהר לסבור סברות בתורת הקבלה, כל שכן בתיקוני הנפש, אבל מה נענה לכל אותם נשים שבאות לבקש תיקון? ובאמת הם עשו חטאים, והם באמת מתחרטות, מעומקה דליבה הם מתחרטות. אז בראשית ההשקפה היה נראה לי שהיא תעשה גם כן את אותו תיקון. יום אחד תתענה ותפדה את זה בכסף שאין יד בעלה עליה, שלא תיקח מבעלה כספים, ופתאום הוא מרושקן, מתרושש בשביל התיקונים של אשתו מלפני החתונה. מה, אני צריך לשלם לך לחובות שלפני החתונה? באים מאפס, מתחילים, אני ואת מתחילים מההתחלה. מה, את באה לי עם חורים בשיניים עכשיו ממה שלפני שהתחתנו, אני צריך לסגור לך את הסתימות, שבא שלך לסגור לך את הסתימות ותחזרי אליי, נתחיל מאפס. אז אותו דבר גם כאן. עכשיו צריך שיהיה לה כסף שאין יד בעלה עליה, או שהוא לא מקפיד, או שהוא נתן לה במתנה גמורה וכו' וכו', או שזה ירושה שלה על דעת, לא משנה, יש מציאויות כאלה שיש לה כסף משלה. תעשה פדיון ביום אחד ותבוא לבית הכנסת בשעה שהציבור עושים את אותו תיקון, ומעזרת נשים תעקוב אחרי מה שהחזן קורא, הגם שהיא לא תבין כלום, גם הרבה פה לא מבינים כלום, כן? אבל אף על פי כן, תשמע, ואולי הוא רחום יחפר אבון. מה יותר מזה? כמובן, כל מה שאני מדבר זה אחרי הווידוי, אחרתה, קבלה לעתיד, התשובה, מלטה דפשיטה. ומדובר גם לא על בחורה שחזרה בתשובה לפני יומיים, אלא מדובר אחת שהחזיקה ביסודי הדת, ומדובר על אחת שהיא חזקה כבר. ואחרי כל ההקדמות, כן, שאר ההקדמות, מה היא תתקן? תתקן, תעשה בדיוק כמו התיקון של הגברים, של יום אחד עם פדיון. ככה היה נראה לי בראשית ההשקפה. כי לא מצאנו לזה גילוי דעת ברבנו ארי. נו, ביוצאי לחופשי, מצאתי את שו"ת תורה לשמה של רבנו יוסף חיים, שאלות ותשובות סימן תקוף דלת. הוא דיבר שמה, הרב בן איש חי, מביא את שער הכוונות בדף נ"ו, ועמוד ג' לעניין שיוצאים מזיקים מהגבר, בשזל הוא כותב גם יוצאים מזיקים מהאישה. כך כותב רבנו ארי, מביא את זה הקף החיים, סימן רשת המתת, יש לזה ראיות גדולות, הבאתי לזה המון פלפול, בשו"ת מרכבות הרגמן חלק א', אור החיים סימן זין, והערכתי שאישה חייבת בקריאת שמע על המיטה לתקן את המזיקין שהיא יצרה. שלא תחשוב שזה רק קבלת מלכותו לשמיים על דרך הפשט, מה שחזל אומרים בברכותי, שהיא תישן מתוך דברי תורה, ואם היא לא תעשה את זה, זה כאילו שוכבת על מיטה ארמית. היא מתקנת את נפשה על ידי קריאת שמע על המיטה. בוודאי שהיא צריכה לעשות קריאת שמע על המיטה, ואם היא מפחדת מהמשחיתים שהיא יצרה, אז תעשה גם קריאת שמע על המיטה. כתב על זה הבן איש חי, על אותו הקדמה של רבנו הארי, מי הוא? ודאי גם לדברי רבנו הארי, אין בזה פגם בקדושה כמו שיש בשל האיש. וואט? מה הוא כותב פה הבן איש חי? עוד הפעם. מי הוא? מי הוא זה מכל מקום. ודאי גם לדברי רבנו הארי אין בזה פגם בקדושה כמו שיש בשל האיש. מה משמע? שהאישה לא פוגמת בעולמות כמו שהיא פוגמת, כמו שהאיש פוגם. והראיה שלא אמר רבנו הארי תיקון זה של תעניות של פד לנשים, כאשר נתן את זה לאנשים, לאיסורי קרי ושזל.
כי אף על פי שאמר שעברה מזה מזיקים, אם כל זה אינו מגיע פגם בקדושה על ידי אנשים. בתיקון הנזק של בריאת המזיקים יהיה על ידי קריאת שמע על המיטה, שאז מתים המזיקים, ככה חתם הבן איש חי. מכאן אני לומד שהוא מדבר דווקא על פד, דווקא על מזיקים. איך אישה תתקן את המזיקים? מה היא תעשה? קריאת שמע על המיטה. איך היא תתקן את העולמות? יש בשזל ערך יותר נעלה של פגם אצל גברים מאשר אצל נשים, כי סוף סוף זה שלו וזה יוצא מהגוף שלו, אז הוא צריך לעשות תיקון עם טענית, אבל היא לא צריכה לעשות תיקון עם טענית בשזל. משמע שביתר האבונות הבן איש חי יודע שכן היא חייבת תיקונים, הרי הוא בעצמו תיקן תיקון לזאת שחטאה בנידה בלשון חכמים סימן למתת. אז מה תגיד? לא, לא, הוא מתכוון שאישה לא פוגמת בכלל בעולמות העליונים, זה רק הגברים פוגמים, הנשים לא פוגמות. זה לא יכול להיות, כי אם כן, מה פתאום הוא מביא לתענית ותיקון בלשון חכמים סימן למתת? ובהכרח שהוא הבין שדווקא שזל היא לא צריכה תענית, אבל יתר התיקונים היא כן צריכה תיקון, הוא לא מביא מה, כי הוא לא מתעסק בזה באותה תשובה. ככה רציתי לדקדק מהבן איש חי, וכאשר דימיתי כן מצאתי, ואני שמח שמצאתי, כי לא יכולתי לסמוך על הדקדוק שלי בלבד. רבנו יעקב הלל, שוט ויה שוב הים, חלק ג' סימן י' ת', הוא מביא את הבן איש חי הזה בתורה לשמה, וזה הלשון שלו. הרי לן לסביר עליהן למרן הריח הטוב, וגם נשים חייבות להתענות סדרי התעניות, שהיא קצב רבנו הארי, הוא הבין בדיוק כמוני. למרות שהדקדוק הוא קשה, אבל יכול להיות שתגיד לא, רבנו הרבי יוסף חיים סובר שהיא לא צריכה בכלל, לא שזל ולא כלום. אם לא כלום, אז למה הוא נתן לה בלשון חכמים? וחוץ מזה, אתה תפתח לשון חכמים, אתה מוצא שם עוד כל מיני תיקונים נשים. אז ודאי שהיא צריכה תיקון, רק שזל מיוחד. אתה רואה שככה הבין גם הרב הלל. כל חטא ואבון צריכה, ורק בזרע לבטלה, מחמת שאינן פוגמות למעלה, כיוון שאינן בהוצאות זרען איסור דלא תשחית, ולכן בורות מזיקים, אז קריאת שמע על המיטה מועיל, אבל בחטאים אחרים שעוברות עליו, שייך תיקונים על דרך הסוד גם לנשים. ככה הוא מבין. מה? תכף, תכף, תכף. אתה לא חשבת שאני אסיים את השיעור בלי מה שהוא כתב שם, נכון? כי את אותם דברים הוא פשוט העתיק מהשוט. זו אותה תשובה שם. אז אם זו אותה תשובה שם, אז אנחנו מתעסקים גם בספר הזה. הוא חולק על הבן איש חי. הוא חולק הרב הלל על הבן איש חי. והוא כותב ככה, לא זכיתי להבין דברי קודשו. ומלבד מה שנודע שהארי לא כתב תיקונים לכל השסה לבין, אז מה היית עשה על יתר הלבין? הבאת רק שזל, מה היית עשה על יתר הלבין? אלא כפי שנשאל על ידי אנשים בעלי תשובה, השיב להם והורה להם דרכי התשובה והתיקון, ומסתם משום אישה לא נכנסה לרבנו הארי לבקש ממנו תיקון. רק היום הנשים הזאת כל כך להיכנס ולדחוף, להגיע לרב ולבקש ממנו ולדבר איתו. אבל אז הם היו אולי קצת יותר צנועות. טוב, זה 500 שנה אחורה, אחרי הכל, זה צפת, זה דור אחר. אבל אני לא מבין, מה פתאום? ואולי אולי שלחו עם הבעלים? אולי עם הבעלים, מצוי, מצוי מלא. אז אולי, אולי, אולי הם היו שולחים עם הבעלים? נו, מה כותב הרב הלל סוף דבר? ייתכן שגם לא גילה לתלמידיו את התיקונים שהורה לשואליו. מפני הבושה והצניעות ושמה התפרסם. ואם כן, אין ראייה ממה שלא הזכיר תיקון שזה לאישה בשער רוח הקודש. ככה מביא הרב הלל. וגדולה מזה הוא מוסיף, לדעתי הקלושה דמעיקרה לא ניתנו תיקוני נשים על דרך הסוד לנשים. לא ניתנו תיקוני הנפש על דרך הסוד לנשים. ככה הוא סובר הרב הלל. לכאורה הוא סתר את הדברים שלו. לכאורה הוא סתר את הדברים שלו. מהרי שהוא כותב, ומסתם שום אישה לא ביקשה ממנו תיקון על זה. מה משמע? שצריכה או לא? צריכה, רק לא ביקשה ממנו. לכן הוא לא אמר. אבל אם היו מבקשות, אולי הוא היה אומר. ומה הוא אמר בסיפה? לא ניתנו תיקונים על דרך הסוד לנשים. משמע? שהן לא צריכות. אז לכאורה צריך עיון מה הוא סובר. מה הוא מסיק הלכה למעשה הרב הלל לגבי נשים בתיקוני הנפש? זה הלשון שלו. לאור הדברים הלל, נראה לעניות דעתי להציע לנשות בעלות התשובה, העצה היעוצה, על ידי דקדוק מיוחד בצניעות, שהיא יסוד ושורש כל האישה. קודם כל שתהיה צנועה. בוא נתחיל בזה. פאה לפח. בוא נתחיל בזה.
מעכשיו לחסות את הראש, ולא כיסוי שמגיע לה מפה. שתי אצבעות, 4-5 של יד, תופתפות, פתוחות, כיסוי של אישה, כמו שצריך כדת וכהלכה. נו, דבר שני, בגדים, לא יותר מדי צמוד, לא יותר מדי מרשרש, לא יותר מדי תופס את העין, לא יותר מדי, גם בוסם זה שאלה. דורדורנט חייב, יש גבול לכל תעלול. אבל בוסם לאישה ועוד במקומות, נו. אז מה הוא כותב? וכן בדקדוק דיני נידה, שתדקדק בזה, ועושה בזה תיקון למעלה מקביל לתיקון הנעשה על ידי תלמוד תורה של אנשים. מאיפה הוא מביא את זה? היבנו הידיעה. זו מיניים לו? אין לי מושג. שאישה על ידי דקדוק דיני נידה מתקנת מה שגברים מתקנים בתלמוד תורה? אין לי מושג מהחידוש הזה. אולי כתב את זה על דרך הפלגה, אולי רצה לזרז אותם, אבל בפשט של הדברים אין לזה מקור. אני יודעתי, לא ראיתי. גם יכולות לדקדק בצדקה, לדקדק בשמירת הלשון, לזכות את הרבות, הרבים, כן הוא כתב, אני כותב שדווקא לזכות נשים, להשפיע על נשים אחרות, להצילן מן החית. ואם כל זה לא מספיק כדי להשתיק את מצפונן, אפשר לארגן להם תיקון. איזה תיקון אפשר לארגן לנשים? שבליל ראש חודש לאחר חצות יתאספו במקום צנוע ויאמרו תהילים עד אור הבוקר וישתדלו לא לישון בתחילת הלילה ויחשב להן זה כתיקון קרת. גם פה אני לא מבין מה זה כתיקון, זה תיקון קרת רסמי כמו שצריך, מה זה כתיקון? נו, לא יודע. ואיך הוא חותם? ואין להרבות ולהכביד עליהם עול התשובה, וגם זה מה שיצאנו בעיקר היה כדי להשתיק את מצפונן של אותם בעלות תשובה שאין מתקרר דעתן בדרך אחרת. עד כאן הדברים של הרב הלל. וכתלמיד אדם מרגלי רבותיו הגדולים בקרקע, והוא עצום וגדול, הוא עצום וגדול, ואני קטן וזעיר, אבל אף על פי כן תורה ניתנה רשות, ואני לא מבין מה הוא כותב פה בכלל, ולדבריו לעניות דעתי, אחרי המחילה, אין להם פשר, ואני אסביר את זה, והוא זקן, סקן המקובלים, אולי אחד גדול הדור אולי הוא בקבלה היום, כן? אבל לעניות דעתי, הקטן, אין לזה פשר למה שהוא כותב. אני אסביר לכם למה. איך יתוקנו הפרצופים העליונים, המחצבים, השמות שיפגמה, שמות הקודש, על ידי מה יתוקן? על ידי תהילים ודקדוק ונידה וזיכוי הרבים? זה יתוקן, זה מה שיתקן. מה, אני תמע, מאיפה לא החידוש הזה? מאיפה לא החידוש הזה? יותר מזה, מרן החידה כותב ציפורן שמיר צימן צדיקי, בוא נסדר לכם את הלשון. הוא כותב שמה שאף אחד לא יכול לחדש תיקונים. אחרי רבנו הארי, אף אחד לא יכול להביא תיקונים. מעניין מה הוא יענה על לשון חכמים. בואו נקרא לכם. מי עלה שמיים ונגלה אליו אליהו בקווה אחר רבנו הארי לעשות פשר דבר בעניינים העומדים ברומו של עולם ותיקון בשמות הקודש והעולמות העליונים למעלה, ולכן משמע ממרן החידה שאי אפשר לעשות תיקונים, להמציא תיקונים בדורות האחרונים. והרב הלל ראה את מרן החידה הזה, כי שם באותו שוט בסימן חף הוא הביא אותו. ולמה הוא הביא אותו? כדי לדחות את התיקון של תעני דיבור שמביא רבי יצחק אלפיה. אז לא הבנתי. כדי לדחות את התיקון של רבי יצחק אלפיה, הבאת את מרן החידה, אף אחד לא יכול לחדש תיקונים. אז יאללה, אז בוא נוציא את התיקון הזה של תעני דיבור. אבל אתה בעצמך חידשת תיקון. אני יודע מה, כל מה שגיבבת לאותם נשים, אמרת קצת צניעות, קצת זיכוי הרבים, קצת צדקה, אולי תיקון של ראש חודש שישארו כל הלילה ערים, ובזה אתם, הם מתקנות, זה נקרא תיקון, הלא אתה בעצמך מסכים שאין דבר כזה שמישהו יכול לחדש תיקונים. אז מה הולך כאן? הבנתם את הקושייה? הבנתם את הקושייה קודם כל? יופי. בהכרח צריך לומר שהוא לא כתב להם תיקון. הוא רק כתב להם כלשונו להשתיק מצפונן של אותם נשים. אבל אני שואל, אותם נשים היום לא רוצות להשתיק מצפונם. לא רוצות. טוב, הכל בסדר, הנה, עשינו קצת זה, פתאום באות לעולם הבא, טרח מסיבת הפתעה. 100 שנים כנסי לקלבוש, כנסי. 100 שנים. רגע, אבל אמרו לי, בצניעות, אמרו לי להתחזק, רגע, אמרו לי להתחזק בצניעות, כנסי שבתי צנועה שם. זה לא הגיוני, לא הגיוני להגיד דבר כזה. היא רוצה לתקן כמו שהאיש רוצה לתקן. היא לא רוצה רק... בוא, הכל בסדר, פוצי. הכל בסדר, יאללה, בוא ליסה. תחזקי קצת בזה, תחזקי, יאללה, תשתיק עם מצפונך. הכל בסדר, עשית תיקון, הרב אמר לך, זהו. זה לא ככה. היא פגמה בשמות, היא פגמה בעולמות. כף הקלע זה לא באופן אקראי. גאינם זה לא אופן אקראי. זה חייב להכניס את זה לראש טוב כשמתעסקים בתיקוני הנפש.
זה לא אופן אקראי. אתה יודע מה? עשית ככה, כנס לפה, עשית ככה, כנסי לפה, עשית ככה, תגלגל שם. זה לא ככה. כף הקלע וכל, וגינם וגלגוליהם ודחצם, כולם זה תוצאה נגזרת מהחטא. ממילא, אם תחזיר את הכל ללפני החטא, לא יצטרך העונש לבוא. אנחנו, כשאנחנו עושים את התיקונים של רבנו הארי, הוא לימד אותנו איך להחזיר את הכל לאיתנו הראשון, והיה כיסא השם שלם אשר בו התפשט שפע אור אין סוף ברוך הוא. אנחנו רוצים להחזיר את כל העולמות למעלה אחרי שהשפלנו אותם, את כל השמות חזרה למקומם. אז אני חייב את רבנו הארי כדי שיסביר לי בדיוק כמה טעניות, איך, איזה כוונות, איזה זה, ואז על ידי זה הכל חוזר לאיתנו הראשון. אבל כשאתה אומר לי, בוא, אתה יודע מה, תעשה קצת מזה, קצת מזה, קצת מזה, וזה יסתדר, זה לא תיקון. ונשים לא רוצות להשתיק מצפונן. הן רוצות לדעת איך אני מצילה את עצמי ממאה שנה כפקלה. הן רוצות לדעת איך אני מצילה את עצמי מרדת שחת. אבל מה יעשה? הרב הלל צודק, רבנו הארי לא הביא תיקון לזה. הוא לא דיבר בנשים. מאידך אני שואל, מה תענה לנשים היום? אז התיקון שאני אמרתי, לכאורה הוא הרבה יותר מתיישב על הלב. הכי קרוב, אני לא אומר שזה מתקן. שלא אף אישה בעולם תבוא באחרי 120 ותגיד, אבל שמעתי שיעור של הרב מאיר אליהו, אמר לי להתענות וזה נגמר וחלס. לא גברת, לא. אני אמרתי שאין לנו מושג איך לתקן את זה. רק מה, זה הכי קרוב שאנחנו נוכל למצוא. הכי קרוב והכי הגיוני ומתיישב על הלב הרבה יותר מאשר תתחזקי בזה, תתחזקי קצת בזה, קצת צניעות. קצת תדקדקי בנידה, תקראי תהילים בלילה, שזה לא מתיישב על הלב כלל בעיקר. אולי זה מתיישב על הלב להשתיק מצפונן, כמו שהוא כתב, אבל לתקן את העליונים, ודאי שלא. ועוד, מה שהוא כותב להם, שערו כל הלילה הרים תיקון קראת, אני כבר שעשיתי לכם פה תיקון קראת, הסברתי לכם, שיש הבדל בין התעניות של רבנו הארי, לבין להישאר כל הלילה הר, שהמקור של זה שערו אחר כל זה שדף יוד. מה ההבדל? זה את השורשים וזה את הענפים. אדם שנשאר ער כל הלילה, הוא מציל את עצמו מקרת של העולם הזה, שלא ימות בקיצור שנים. אבל הוא לא מתקן את העליונים, את השורשים ואת העולמות ואת השמות הקודש שהוא פגם בהם. הוא לא מתקן. רק התיקונים של רבנו הארי שהוא הביא, הם המתקנים. וכמו שקראתי לכם את שער רוח הקודש, את שער הכוונות, נא? לא קראתי לכם לפני שתי דקות את שער הכוונות שרבנו הארי כתב שם לאדיה, שער הכוונות דף נ"ו עמוד ג', כמו שמחילה זה לא זה, דף צדיק ודף נ"ו, שתיקונים אלו סגולתם למחוק פגם החטא לגמרי באופן שינצל האדם על ידם מעונש גיהינם. אז דווקא התיקונים האלה, אבל מה שאמרנו להישאר כל הלילה ער זה רק מתקן לה שהיא לא תמות צעירה, אבל גם אם היא תחיה 1,000 שנים סרח בת אשר תהיה, 400 שנה תחיה, כף הקלע יגיע בסוף. רק הצלת עצמך בעולם הזה מקרת, אבל מה עם קרת של העולם הבא? אז מה תעשה? מה היא תעשה? היא צריכה לתקן, אבל אין לנו תיקונים. אז אמרתי, זה הכי טוב שנוכל למצוא לה. מה נעשה? מה נעשה? זה הדבר הכי הגיוני, שזה מה שאנחנו נוכל לעזור לה. רק מה? בוודאי שצריך לומר שהיא לא תתחיל לכוון עכשיו את כל הכוונות ולקרוא תעננו הגדול וגם לא תעננו הקטן, תעשה עננו של תפילה שיש בסידור הרגיל, של מנחה. אותו דבר מה שהבן אשחי כתב, הוא כתב בתף קוף דלת שהיא תעשה קריאת שמה על המיטה, הוא לא מתכוון שתתחיל ללמוד נער שלום על קריאת שמה על המיטה את כל הסידור. ותמשוך, נעתיק, נעתיק שמתלבש בעריך, שנותן נערה לשתי המזלות, שמתייחדים, שיורד לאבא, שמביא לאמא, שמגיע לזה, רוחה וכלי, באחד, ועושים שם כלי דאמא, ואחר כך בקריאת שמה של שחרית, יש שם עושים שם זיווג, ואז יורד וק דאמא, לא את כל המהלך הזה, פשטות, היא עושה קריאת שמה בפשטות, והקדוש ברוך הוא יעלה עליה כאילו כיוונה. אבל להגיד סתם מצוות לא נראה לי. אז עכשיו, עד כאן כתבתי ואמרתי את עניות דעתי. טוב? עניות. הרבה. אבל אני יותר מרגיש בנוח כשאני מוצא לי חברים מקשיבים. לא תמיד שאני לא מוצא, אני חוזר בי. אבל אני מרגיש הרבה יותר נוח כשאני כן מוצא. כי לא יכול להיות בעולם שכל הספרות התורנית הענפה, היבול התורני המבורך שיש לנו, ואף אחד לא יתעסק בזה, ואף אחד לא כתב מה נשים תעשינה אחרי רבנו הארי, אני לא מדבר לפני, לפני ראיתם כמה תיקונים הבאתי לכם בתחילת השיעור, כמעט נהיה את כאן נשמתכם. אבל אחרי,
חיפשתי וחיפשתי, וכאשר דימיתי כן מצאתי. אז את זה לא הבאתי בתשובה, אבל הבאתי את זה במרכבות. אור החיים, כף החיים! או, כף החיים באור החיים, סימן תפרש, פי, היי, סביב קטן למדזיים. כותב כף החיים לאדיה. בעניין תיקון שזל, הנקרא התיקון הפד, וחתם, גם נשים יש להם לעשות את התיקון הזה, אם אפשר, כמו שכתבתי בשוט באר מים חיים בשם הזוהר הקדוש והארי. אז אין לי את הספרים האלה, אין לי את השוט של כף החיים באר מים חיים. לא יודע, לא ידעתי בכלל שיש לו שוט באר מים חיים. כמראה שיש לו. אין לי מושג, אין לי את השוט, אני לא יודע אם זה אי פעם הודפס. אבל גם אם זה הודפס, הוא כותב שנשים צריכות לעשות תיקון של פד. זה לידיע, לא כמו הבן איש חי. כי בן איש חי כתב שבזה הם לא חייבות. נכון? קראתי לכם את התף קוף דלת, זה בשוט תורה לשמה. נו, ככה הוא סובר. הרב עובדיה, הדיה. בטח לא חשבתם עובדיה יוסף. בוודאי שהוא הרבה יותר פשטן, והוא לא מדבר בסוגיות כאלה כל כך לאדיה, אבל הרב עובדיה עדיין היה מראש אבות בתי הדין כאן בירושלים של זהב, והיה גם כן ראש המקובלים, היה אחרון ראשי הישיבות בישיבת בית אל הקדושה. אחרי המלחמה מהעיר העתיקה עברה לרחוב רשי, ועד שם קבעה את מקום מושבה, והדרה ופערה קצת ירד, כי גם הדמויות כבר הלכו לעולמם. אבל הוא זכה להיות הראש ישיבה האחרון. שוט יסכיל עבדי חלק בית אבן העזר סימן בית אות יוד בית. הוא כתב שמה בפשטות שגם הנואפת צריכה תיקונים שתיקן רבנו הארי לנואף. בינגו. בדיוק מה שחיפשנו. רבנו עובדיה עדיה. הנואפת צריכה לעשות תיקון רבנו הארי שנתן לנואף. אותו תיקון, אותו תיקון. אז כמה הנואף היה צריך לעשות? אז אם היא נשואה זה 325 שחה, אז גם היא צריכה לעשות שחה תעניות. היא לא מסוגלת, היא חלשה, יש לה ילדים על הראש, יש לה עבודה, עלולה למית בבת לבית, עלולה לצאת לתרבות רע, עלולה להשתבש. יום תענית ופדיון כמו שהזכרתי עם כוונות שבאים ששומעת מעזרת נשים בכל דממה דקה וחלס. וככה היא מתקנת את עצמה. ככה ראיתי בשוט ברכת שמעון סימן י' ב' לשאלתך למה הארי לא נתן תיקון לנשים בספרו רוח הקודש כיוון ששם הובא תיקונים עוונות לתלמידים. וההבנה יתרה בסודות התורה צריך בשביל זה. ומרחו בדף למתת אחרי שתיקן האדם עוונות יוכל להשיג רוח הקודש ומה זה שייך לנשים? ורק אחר כך כתבת ייחודים, ממוצא דבר, סיכום שלו בקיצור, גם נשים שנכשלו בעבירות צריכות תיקון. זה תוספת לחזק את מה שאני אמרתי. שוט מערכי לב, סימן ממאי, הביא עדויות על נשות חלב ודמשק, שהיו צדקניות ובדורות שעברו נהגו להצטרף לסדר התיקונים שהיו עושים בימי השובבים. אז יש לי כבר כמה סיועים. ואחרון חביב, השדה תפוחים. אחרון חביב, הרב רבי יוסף שני, עמוד 8, בהקדמה של הספר שלו, כתב בפשטות, נשים שחטאו ופגמו, תעשנה את כל סדר התיקונים הכתוב ברבנו הארי. כל סדר התיקונים. תחליף את הלשון של התפילות והתחנונים מלשון זכר ללשון נקבה. אז זה המון תיקונים, אבל אם אנחנו עושים את זה ביום אחד ופדיון, טוב. אחרי שכתבתי את כל זה, פתאום תמתי על עצמי איך לא זכרתי את הרב יהודה פתיה ברוחות מספרות. חרשתי על הספר, חייב, הייתי צריך לזכור את זה מיד, והשם העלי ממני. כנראה כדי שאני אאסוף כל כך הרבה, כי אם היה לי אותו כבר לא הייתי צריך כל כך לחזר אחרי כולם. אבל רב יהודה פתיה ברוחות מספרות, סימן פי ח', הוא כותב, תיקון לאותו זקן שנייף עם קלתו. אתם זוכרים את התיקון הזה? דיברנו עליו לפני שבוע ושבועיים. אותו תיקן, אותו נואף שתיקן עם נייף עם קלתו, וכתוב שמה שאותו נואף ראה אותו רבי יהודה פתיה בחלום, אחרי שהוא עשה את התיקון וראה מלאכים שהורידו לו את החלודה מהברית מילה, ולא דיברו איתו על האבון הזה, רק המשיכו לדבר איתו על יתר האבונות שלו. אתה רואה שהתיקון מועיל. לא עשה את כל רבנו הארי. אבל אותו זקן לא היה מסוגל לעשות יותר, אולי דווקא זה מועיל למי שבאמת לא היה מסוגל, אבל מי שהיה מסוגל אולי צריך לעשות את הכל. ובכלל, אם היית יודע מה מחכה, היית מעדיף ורוצה לעשות את הכל, ולא לסמוך על אולי יועיל. אתה רוצה שיועיל. איך הוא חותם את החותם שמה? תקשיבו טוב.
והנה זה התיקון של יום תענית אחד כיום הכיפורים, שם הוא נתן לזקן כיום הכיפורים, ולכן לכתחילה מי שרוצה יום הכיפורים. לא אסמוך מעלות השחר כמו המנהג בירושלים שהתפשט והיום זה בכל המולם, אבל לכתחילה יום הכיפורים. זה גם לא כל כך קשה, לא נורא. כי יום הכיפורים הוא דבר קל מאוד, וכל אדם יוכל עשהו בין בחור, בין זקן, בין איש, בין אישה. מה כתב הרב פתאיה? בין איש, בין אישה. והוא יקר הערך מאוד כי מציל את האדם מכף הקלע. והקדוש ברוך הוא מתקן את הפגם שלו, ואינו נמסר יותר בידי המשחיתים. הרי תן הגדול שמתעסק בכף הקלע, זה לא איזה אחד שדיבר אגב, אתם יודעים, או קולבוניק שיודע את הכל. הוא, ספציאליסטיה שלו, הוא דוקטור מומחה. יש קרדיאולוג ללב, יש רופא שיניים, יש אחד אופטימטרי, כל אחד הספציאליסטיה שלו. הוא היה ספציאל בהוצאת רוחות. הוא היה ידוע. וגם הרב מרדכי אליהו כותב את זה בהקדמה שלו על בית לחם יהודה. אז הוא היה, והוא כותב לידיעה שהתיקון הזה הועיל, וזה תיקון קל, שהועיל, הוא לא מחלק אם מסוגל או לא מסוגל, לפחות כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו, יעשה את התיקון הזה בסך הכל, בסך הכל, יום אחד של תענית כמו יום הכיפורים, יתר הדברים יפדה, ויקרא את התפילה שרבי יהודה פתאיה מביא שם. ביום התענית יוריד את הנעליים, יוריד את הגרביים, ילך ארבע עמות על רצפה יחפה, יסתגר בחדר ויקרא שם את הוידוי. הבאתי את זה בשו"ת מרכבות הרגמן בחלק זין באבן העזר, שם דנתי. מי שלא מסוגל לעשות תעניות, לא מסוגל, איך הוא יתקן? הרופא אסר עליו, אסור לו גם לתענות ביום כיפור, איך הוא יתקן? הוא רוצה לתקן. אז שם הבאתי את מרן החידה, תפתחו שם תראו. אז הבאתי גם את התפילה הזאת של רבי יהודה פתאיה, תראו איך זה יתקשר שם לתשובה שלו. אז צריך פדיון, צריך תענית, לא סתם חיזוקים בתהילים ובנידה ובכל מיני כאלה, אלא אחר המחילה הדברים האלה תמויים מאוד. איי, אבל תגיד, אני שאלתי רבנים פה בירושלים ואמרו לי, לא שמענו, לא ראינו. למה לא שמענו, לא ראינו? כי נשים חייבות לעשות את זה בצנעה ובשקט מעזרת נשים בכל דממה דקה. זה למה לא שמענו ולא ראינו. כי הכל צריך היה לבוא להיות בשקט. עכשיו, אני לא המצאתי דברים. אם תבוא ותגיד לי, תשמע, שמחת רק על עצמך. מי אתה? מה, אחד שבא באחר... הבאתי לכם את הרב יוסף שני, לשדה תפוחים שהסכים. הבאתי דוד לפניו את הרב יהודה פתאיה, שהוא הרבה גדול, גדול כוחו מאוד, שהוא מתעסק בזה. הבאתי לכם את הרבי עובדיה עדיה. הבאתי לכם עוד כאלה שכתבו את זה. את השם שמעון, הבאתי לכם כמה, את כולם אפשר לראות בשוט שלי בחלק ו' סימן מ', הבאתי שם עוד כמה, תראו שהם כולם כתבו שהיא כן צריכה לעשות תיקון, זה לא המצאה שלי, רק מה, רק מה, אם היא ערה או מניקה, זה ודאי שלא מדובר שהיא תעשה תיקונים, כתב את זה כבר המעריל בסימן מ"א, איני רשאי להחמיר על אישה שהתעברה להתענות, כי יש נשים שמפסידות את ההיריון, ככה בכל מקרה, לא על דעתה, שאלת חכם, תשאלי חכם מה לעשות, והוא יורה חטאים בדרך. עד כאן ברור? כן או לא? מה אתה אומר? תשמע, מה שאתה אומר זה נכון וחכם, אבל אין משהו אחר. ואם הרב יהודה פתאיה הבין שזה מועיל גם לאישה, אז זה מועיל גם לאישה. יותר מזה אנחנו לא יודעים לעשות. היא יכולה לבוא לעולם הבא להגיד, סליחה, עם כל האהבה וכל הכבוד לאמת, פה זה בית דין של אמת. לא מחפשים אף אחד פה בפינות. אמת, הוא לא בא בטרוניה עם בריאותיו הבורא ברוך הוא. תגידו לי, מה הייתי צריכה לעשות? בוא תגידו לי. רבנו ארי לא הביא תיקון, הרב יהודה פתאיה כן הביא תיקון, אמר צריך לעשות תענית יום הכיפורים עם פדיון עם התפילה, עשיתי. איי, למה לא עשית את כל התעניות? לא הייתי מסוגלת לעשות את כל התעניות. אני לא חושב שידקדקו ככה ויגידו לה, תשמעי לכף הקלע, זה לא, לא משחקים פה, זה לא משחקים. יש גם צריך שכל אנושי ורציונל, כמובן עשיתי לכם פה קצת שואו כדי שיהיה יותר מעניין, אבל באמת, בשורה התחתונה,
לא יבואו איתך בטרוניה. עשית מה שיכולת. יש לך גם כתפיים רחבות, הרב עובדיה עדיה, הרב יהודה פתאיה, אלה גדולי ישראל. מה, לא הבאתי לכם איזה אחרון אחד כמוני. הבאתי לכם גדולי ישראל שאמרו ככה. אני עוד לפני ועוד כף החיים. אלה גדולי ישראל שאמרו ככה. אז אם זה ככה, אז זה אמור לעזור. וגם אם תרצה לחלק ותגיד כן, אבל אם יש רשת בנקודה חמישית, היא בנוקבה והוא בנקודה רביעית, הוא בזה, ומי אמר שהיא צריכה לעשות את אותם דברים, אולי הייתה צריכה תיקון אחר לגמרי, אולי. אבל רבנו הרי שתק, מעט השם היית זאת שהוא ישתוק ולא ייתן תיקון לנשים, ככה השם רצה, כי אם השם היה רוצה היה נותן למרחו לכתוב לנו גם תיקון לנשים. אז כנראה שאין מה לעשות, זה התיקון שלה, זה מה שהיא צריכה. מכאן כל הגברים יסיסו ויגילו שלהם כן נתנו תיקונים. והם כן יודעים איך לתקן. אישה זה על הצד ומה נעשה יותר מזה. אבל גברים כן יכולים לתקן, צריכים לתקן את הכל. אז עד כאן החלק הראשון של השיעור שכמובן היה אמור להסתיים לפני חצי שעה. אבל עכשיו יש לי את החלק השני של השיעור ולא יודע איך אנחנו נסיים אותו. אבל בחלק השני של השיעור רציתי לשנן איתכם מה שלמדנו כבר לפני 3 או 4 שנים בעניין נשים, האם הן מתגלגלות או לא מתגלגלות. נגיד אישה הגיעה לעולם הבא, לא ישר דוחפים אותה לכף הקלע, אמרתי לכם, זו תוצאה נגזרת. זאתי הייתה צריכה ללכת 100 שנה כף הקלע. אחת אחרת, חיללה השבת, צריכה להתגלגל. להתגלגל בכל הדחצם, כן? בלי עכשיו דוגמאות אין לי זמן. אבל היא צריכה להתגלגל, או אחת צריכה ללכת לגיינם. האם נשים מתגלגלות באמת או שלא מתגלגלות? כי שמועה הולכת בקרב הציבור שנשים לא מתגלגלות. מאיפה זה יצא? בוא נראה. אז רבותיי, סנהדרין קובב, חגורות, רבותיי, חגורות. קטיצת קונקשן עכשיו יוצאת לדרך למשיגן. משיגן. משוגעים. הטיסה שלנו יוצאת לדרך סנהדרין קובב חגיגת את וב עמוד ב'. הגמרא אומרת שמה, יש סופר, יש שוקל את המגדלים. הגמרא אומרת שמה, זה דואג והחיתופל היו שונים 300 מגדל הפורח באוויר, 300 הלכות. ובזוהר פרשת משפטים קובב 400 הלכות. אנחנו היום לא יודעים מה הם דרשו, ואין לנו מושג מה הם דרשו באותם 400 הלכות, אותם גדולי ישראל שאחרי זה יצאו לתרבות רעה לדאבון לב. אבל רבנו הארי בהקדמה ט' בשער הגלגולים מגלה לנו שאלה אחת מתוך ה-400 או ה-300. שאלה אחת, מה הם היו שואלים? רבנו הארי כותב, תראו איזה יופי של שאלה, אחסן. האם נשים היו מתגלגלות כמו נשים, כמו אנשים? זה אחד מה-300-400 שאלות שלהם. תארו לכם כמה תורה יכולנו ללמוד מהם. כמה תורה יכולנו ללמוד מדואג והחיתופל. ולמה חזל לא מגלים לנו את כל השאלות שלהם? למה? רמב"ן, רשב"א, ריטב"א, עבודה זרה למדי עמוד ב', מי שיצא לתרבות רעה, אין אומרים שמועה מפיו. וזה נפקא מינה, אם מצאנו מישהו שזנה עם נשים, עכשיו כל הספרים שלו, שאלה אם מותר ללמוד מהם. אדם יצא לתרבות רעה, ועכשיו כל הדיסקים שלו והשיעורים שלו, שאלה אם מותר ללמוד מהם. אז הערכתי בזה בשו"ת מרכבות ארגמן, חלק ג' סימן י"ט ביורה דעה, תפתחו שם, אין לנו זמן לדבר בזה. על כל פנים רבותיי, אחד השאלות שדואג והחיתופל היו שואלים, האם נשים מתגלגלות או לא. תשובה, ככה כותב רבנו הארי שמה, הרי הוא שאל את השאלה והוא גם הביא את התשובה, שאלה לא משלו, שאלה של דואג והחיתופל, אבל התשובה זה שלו. דע כי הגלגול נוהג בסחרים ולא בנקבות. אז איך יש נקבות בעולם? כולם זה נשמות חדשות? איך מה כל הנקבות בעולם? כולם זה גברים שהיו נקבות גלגולים קודמים? אז איך יש זכרים בעולם? הרי מי שמתחתן עם גבר שהיה גלגול קודם מי שמתחתן עם נקבה שגלגול קודם היה גבר, הוא יוכל להעביר רק בת אחת. זהו. עכשיו רבותיי, פליז, אל תצאו, תחפשו כל הזוגות שאתם מכירים שיש להם בת אחת. גברית זאת, תמיד אמרתי גברית. ודאי שלא, ודאי שלא. אבל על כל פנים, דע כי הגלגול נוהג בסחרים ולא בנקבות, וזה סוד הפסוק, דור הולך ודור בא והארץ לעולם עומדת. מי זאת הארץ? זאת הנוקבה. ומי זה דור הולך ודור בא? זה הדחורה. אז הסחרים הולך ובא, הולך ובא, מתגלגלים. אבל הנשים, הארץ לעולם עומדת. מנוע דג'אווי, את לא יכולה ללכת. לעולם עומדת אינן חוזרות בגלגול. בהקדמה חף, דף י"ט, מגיע המארשו, אמר שמואל זה סוד, אם עדי אין כל אל יפעל אל פעמיים שלוש עם גבר, גבר ולא אישה, כי היא לא מתגלגלת.
אז אני רואה נשים בעזרת נשים מחייכות, תמחקו את החיוך מהר מאוד. תמחקו, תמחקו. זה הגיוני? לא הגיוני בעליל. מה, נשים לא תתגלגלנה? אז מה כל הנשים היום שיש בדור? תסבירו לי. ודאי שזה לא רגלגול של גברים, כי אם זה היה רגלגול של גברים, כולם היו להם רק ילדות. ואחת, לא יותר מזה. גלגול של נשים. אז מה תגיד, אומות העולם התגלגלו וכולם זה סברות קרס. נו, אז אולי תקרא קצת מפרשים בני אהרון ונראה מה הולך שם. פתחתי בני אהרון, כתוב שם, מדובר כאן רק אם היא השלימה את כל המצוות השייכות אליה, אז היא לא מתגלגלת. אבל אם היא לא השלימה, חוזרת שוב לעיבור, חוזרת שוב בגלגול לעולם הזה. אז מה החידוש כל החידוש? גם גבר, אם הוא ישלים הוא נשאר, אם הוא לא ישלים הוא לא נשאר. גבר יש לו עוד דברים שהוא צריך לתקן, אבל אישה יש לה רק את המצוות שלה והיא יכולה לתקן את עצמה מהר. אישה יותר קרובה לתיקון שלה מאשר האיש. קל. קל, נכון שאנחנו מברכים בכל בוקר, ברוך שלא עשני אישה, אבל התיקון שלה הוא הרבה יותר קל מאשר הגברים. יש להם אבון זרע לבטלה, יש להם אבון ביטול תורה, שזה החמור מהכל. ויותר מזה, יש להם מצוות של הזמן גרמן, יש להם מצוות של שמירת עיניים. מלא המצוות הגברים, אנשים, הם הרבה יותר קל לתקן אותן. ואם לא השלימה, כותב הבני אהרון, אם בעלה, ואם השלימה, ובעלה לא השלים, חוזרת לעולם בשביל בעלה. וזה מה שכתוב בפרשת משפטים, מה הפסוק שם? ויצא האיש עמו, ויצא האיש ואשתו, כתוב שם גם כן ואשתו עמו. ומרחו צמצם את הדברים, ומרחו כותב שם, למה נשים לא מתגלגלות? לפי שאנשים מקיימים מצוות עסק התורה, ואינם נכנסים לגיהינם. אבל אין אור של גיהינם שולטת בהם. אבל נשים שאינן עוסקות בתורה, יכולות להיכנס למרקת האבונות שלהם בגיהינם, ולא צריכות גלגול. זאת אומרת, זה לא לטובה, זה לרעה. יעני, מה שיצא זה אישה, יש לה אבונות. מה היא תעשה? תיכנס לגיהנם ונגמר. אחרי זה עולה לגן עדן, בהנחה שהשלימה את מה שהיא צריכה להשלים. מדובר פה על שהשלימה מה שהיא צריכה להשלים. אז היא יורדת לגיהנם, עולה לגן עדן אחר כך. איש, הוא היה תלמיד חכם, כן? למד הרבה תורה. ויש לו אבונות, אי אפשר להוריד אותו לגיהנם. הוא הולך בתוך האש. חגיגה כבזה, אין אור של גיהנם שולטת בתלמידי חכמים. אז מה יעזור להוריד אותו לגיהנם? אז אין ברירה, נוריד אותו לגלגול, ובגלגול הוא יסבול את היסורים שהיה צריך לסבול בגיהנם. וזה בדיוק היסוד שאמרתי שבוע שעבר, שיש בעולם הזה גיהנם, ויש בעולם הזה צוערות אחת, ויש בעולם הזה, כי את זה הוא סובל, במקום להיכנס לתוך גיהנם, הכל מתגלם לו ביסורים של העולם הזה. ולכן נשים לא מתגלגלות. באיזה אופן אמרו נשים לא מתגלגלות? דווקא שמדובר כאן שהיא השלימה את עצמה, אז היא יורדת לגיהנם, נוטט שם את הדין ועולה לגן עדן. אבל גבר, כיוון שהוא תלמיד חכם, יש לו מלא תורה, אז הוא לא יכול לרדת לגיהנם. כי אם הוא ירד לגיהנם זה לא מועיל. לכן מגלגלים אותו לעולם הזה. אז המאמר הזה כבר לא כזה תמים כמו שהיה נראה בהתחלה. לפי זה עם הארץ, או אדם שלא כל גופו מלא תורה, הוא כמו אישה. יורד למטה. ככה יוצא. וככה כותב רבי יהודה פתאי, שמה בהגעה. מה הדין מי שלא למד תורה? דינו כאישה שנכנס לגיהנם ועליו כתיב רמז לדבר, וילך מנוח אחרי אשתו. אשתו הלכה לגיהנם, וילך מנוח אחרי אשתו. רוצה לומר שיש לו דין של אישה, אז ממילא הוא צריך גם כן לרדת. מה הדין להפך? אישה חכמה כמו איש. מלאה בתורה, ברוריה. יודעת חכמה, כמו שראינו עליה במסכת פסחים סבך בית. נכנס לגיהנם או לא? או צריכה גלגול? כותב הבני אהרון, שמה בעוד זין, פשוט שתם הדבר לפי שגברים עוסקים בתורה הוא עמוד אמצעי סוד זך. נשים שלא עסקו בתורה מצד שאין אחיזת נשמתם משם, הרי שבאחיזת עלוי הדבר, ממילא לא יועיל גם אם היא תעסוק בכל התורה כולה, היא תיכנס לגיהנם. ככה יצא ממנו. מה דין באשת חבר? אשת חבר כחבר, שבועות הפלמד. חבר זה תלמיד חכם. אז מה דין? הרי אם היא עוברת, אתה צריך לעמוד לה כמו שאם הרב עומד. כמו שאם הרב עובר. אז אשת חבר צריך לכבד אותה. אז האם כיוון שהוא למד תורה בזכותה, אז דינה כדינו,
וחולקת איתו גם בגן עדן, וחולקת איתו גם את הדין הזה, שלא תצטרך לרדת לגיהנם, אלא תרד בגלגול, או שכר לחוד ועונש לחוד. מה זה קשור? עונש היא נידונת בגיהנם, והוא בגלגול. מה אתם אומרים? ספק. מה הדין מי שהחזיק תלמיד חכם? והוא לא היה תלמיד חכם, אבל הוא החזיק בכספו תלמידי חכמים. או, כמסכת כתובות קוף יהודה לפעמוד ב' משמע שהדין שלו כמו תלמיד חכם. ושם אמרו כמו תלמיד חכם בעולם הזה. אני מוסיף, מן הסתם הוא הדין גם בעולם הבא. המענה תלמידי חכמים נכסיו מעלה עליו הכתוב כאילו נדבק בשכינה. הבני אהרון כתב שצריך עיון. צריך עיון על המחזיק תלמיד חכם וצריך עיון גם באשת חבר. לי נראה יותר שמי שמחזיק בתלמיד חכם דינו כתלמיד חכם ויצילו אותו. מדבר קדמות מערכה מם, אות י' ד', המחזיק תלמיד חכם ועושה לו צרכיו, גם עוזר לו פה, נותן שם עושה, ינצל שלא ימית אותו מלאך המוות בסכין בגום וינצל מדינה של גיהנם. כך כותב מרן החידה. בזכות התלמיד חכם. אז תלמיד חכם בטח ינצל, אבל משמע שנותנים שכר לנטפלים של עושה מצווה כעושה מצווה. יש כאן עוד מאוד חקירות מאוד מעניינות. כדאי לפתוח שו"ת מרכבות ארגמן חלק ה' חושן משפט סימן מ' ומ' א', ושם אני דנתי בהסכם יששכר וזבולון לעניין מחללי שבת בפרסיה, אם מצילים אותם או לא מצילים אותם בזכות ההסכם הזה של יששכר וזבולון איתם. כדאי לראות שם, מאוד מעניין, מאוד מרתק הסוגיה הזאת. יש לי פה עוד פלפול לעניין נשים, ואם אפשר להתגלגל, אישה יכולה להתגלגל באיש, ואם איש יכול להתגלגל באישה, ואם ספרדי ואשכנזי, ואם להפך, באמת דברים מתוקים. עשינו על זה כבר שיעורים, עשינו שיעורים, אתם צריכים כבר להיות בקיאים. אני יוצא מנקודת הנחה שכל מה שאתם, כמו מה שאני אומר פה, אתם כבר יודעים, שלא אצטרך לחזור על השיעורים. למה אם כן, אז אני לא צריך לכתוב יותר שיעורים, אני פשוט אחזור על כל השיעורים שלי, הרבה יותר קל לי. אני לוקח גם ככה הרבה זמן לחשוב על רעיונות ולכתוב ולחפש מקורות ולעשות את זה בשקלא וטריא ולחפש דברים פיקנטיים ומעניינים כדי שיעניין אתכם. על כל פנים רבותיי, יוצא מכל מה שלמדנו היום שגם נשים צריכות לעשות תיקון, וכל אחת תעשה שאלת רב, והקדוש ברוך הוא יעזור ויסייע על הבאים להתאר, ויעזרנו על דבר כבוד שמו, אמן ואמן. חזק וברוך.